אני מקליטה. ככה, אני בקנווה, הוספתי באמצעות טקסט כותרת, וכתבתי שלום כיתה א' ושלושה סימני קריאה. יש לי כאן כפתור בדיוק כמו באופיס, וורד, אקסל, פאורפוינט, שבה אני יכולה לכוון בעצם את כיוון הטקסט שלי מימין לשמאל או משמאל לימין כשאני מקלידה באנגלית. מעבר לזה, הכל בעצם נראה כמו אופיס, סוג הכתב, גודל הכתב, צבע לכתב, בולט, נטוי, מודגש, ימין, שמאל, מרכז, בעצם הכל נראה כרגיל כמו שאנחנו מכירים ויודעים. יש לי כאן תבליטים, אם אני רוצה להוסיף נקודות או 1, 2, 3 למספור. ימין ושמאל דיברנו, וכאן יש כפתור מאוד מאוד חשוב. כאן אנחנו יכולים לשחק עם המרווח בין השורות ומרווח בין האותיות. כן, אז זה מרווח בין האותיות, אוקיי? כמה שאני רוצה. ויש לי כאן עוד נושא של מרווח בין השורות. אם אני עושה כותרת, אני רוצה, או רוצה שטקסט יהיה לי כתוב, כמה מרווח אני רוצה שיהיה בין שורה לשורה. אוקיי? שני כפתורים נחמדים, מרווח בין שורות ומרווח בין המילים, בין האותיות עצמן. חוץ מזה, יש כאן אפקטים. כן, קצת להוסיף איזשהו אלמנט שהוא עיצובי. אז גם כאן באפקטים אני יכולה לבחור כל מיני אפקטים כאלה ואחרים, וצל, ואולי קצת זווית, בסדר? אני יכולה לשחק גם עם האובייקטים, בין אם זה טקסט ובין אם זה אלמנט, עם העיגול המסתובב הזה. אוקיי? אתם איתי? זה. אני יכולה לשחק עם זה? דרך אפקטים. הכפתור הזה. בסדר? ואני גוללת למטה, ויש לי כאן אפשרות להחליט כמה אני רוצה שזה ינוע, מה יהיה צבע הרקע שלי. אוקיי? זה כמו בצייר. זהו.